מכבי תל אביב מגיעה לכאן בהרכב מלא, כבר אמרנו, יש קצת פצועים, קצת יניב גרין עם הכתף, ליאור אליהו עם הברך, דורון פרקינס כנראה שלא ישחק הערב. בכל זאת, כמו שכבר אמרת, רוצים לעבור את המשחק הזה בשלום. מי שישחק זה יספיק, אני חושב. אבל כן, אנחנו מאמינים שיש כאן הבדלי רמות. רואי, מכבי לא לוחצת, לא כמו מכבי שאנחנו רגילים שמתנפלת על היריב. דופו, ברגו. סוויש. סופו, שניים עליו. נתמודד עם הדאבל טים, סופו. בכל מסגרת. זה נראה קל, זה נראה פשוט, אבל ככה זה שאתה שוקל כמו שני היריבים שלך ביחד. זה קל ופשוט, מכבי לא מרבה יותר מדי לכדרר. 9 נקודות באות מחוץ לקשת, 2 של מילר. והנה, סופוקליס. מה, אנחנו מדברים במהלך השידורים שלנו, אני וארז אדלשטיין בעיקר, על זה שהסלים שתלויים כאן מהקירות, או פה הם תלויים פה, לא יודע ממה, מעמודים, זה משהו מסוכן, אז כשאחד פה שחוט ימיפוס נקלע עליה עוד בחצי שנייה, זה מפחיד. לרמה שהוא הציג לפני שעזב לפואן אלברדה מספרד. והנה קרמל בוכמן מראה לנו שהוא יודע לצלוף גם מחוץ לקשת. צ'אק איפסון, דרק שרף זורק, פוגע, דרק שרף, ואם לא הוא יקלע שלשה. וזהו, זה הרבע הראשון מסתיים לו, המחצית הראשונה למעשה. האנשים מבחינה אתלטית ומבחינת כושר גופני ומבחינת מבנה גוף, מבחינת יכולות, רק הולכים ומשתפרים. הם הולכים לתרגיל על ג'ימי הנדריקס. ג'ימי הנדריקס? ריצ'י הנדריקס. ג'ימי הנדריקס זה לא... זה לא זה לא מפה. אבל מה זה חשוב, אם בלוטנטל יורה לך מחצי מגרש. הפסיד בנקודה בתחרות השלשות, בלו. במשחק האולסטאר למקלינטון מגלבוע גליל. לוי עם הסטפ בק, עם הקשת, עם הנקודות, תנועה יפה של נועם לוי. 27 הפרש למכבי תל אביב. דייוויד בלאט דרוך על הקווים, משחרר פה צרחות ימינה ושמאלה, ושוב בלו מראה לנו שכדורסל הוא משחק פשוט. שניות אחרונות, בורשטיין צריך לזרוק עכשיו מחצי מגרש, לא רואה שעון, הולך כל הדרך, עושה נקודות. סל הזה נחשב? לא נחשב. מה זה חשוב? 72-42, מכבי תל אביב נגד יוקנעם מגילו, וזה סוגר לנו כאן ערב יוצא מן הכלל של כדורסל. דרק, באיזה מצב הקבוצה מגיעה למשחק נגד ברצלונה שבוע הבא, פתיחת טופ 16? יש אנרגיות? We know where we're at, we know what it's going to take. Of course we got a game on Sunday against Toulon, so we're focusing on that, but of course, you know, in the back of our minds, we know what we're going to be up against on Thursday, but right now we're getting ready for Toulon. So תודה רבה דרק. שבוע הבא מאני טיים ברצלונה. כן, נגמר כל הרעבה והידידות, התחילה מאני טיים והמלחמות, ויש לנו חולון יום ראשון, שזה איזשהו משחק הכנה, משחק ליגה כמובן, אבל משחק הכנה לברצלונה, וזהו, מתחילים את החודש החשוב של העונה.